נהנת? זה היה קצר מדי. אני רוצה לפחות לסיום כדי לתקן את עניין הקנדונים פה, כי אני נגד קנדונים ואני נגד הגרב. גרב היא סוג של קנדון. תרשי לי להוריד לך את הגרב ולנשק אותך פשוט בדבר עצמו. אפשר? אני לא יודעת, מנחם, אני לא יודעת. תחליטי, זה רגע אחרון, את לא יכולה... אין לך יותר זמן... בוא נלך על זה, בוא נלך על זה. רגע, רגע. טוב, טוב, זה היה זה. גם לא מצאתי את המחשמל. מנחם, תודה רבה לך. תשתה, תוריד קצת את הגרב עם הוויסקי. אני זה, לא היה לי את זה. הגרב מושלמת. ולכן הנשיקה באמת הצליחה ככה זה. מנחם, היה לי לעונג, תודה רבה. גם לי. הנה, אנחנו נוריד לך את כאב הלב וכאב היד. היית אמיץ מאוד. תודה רבה, מחיאות כפיים. למנחם בן. להתראות. תודה, להתראות, ביי. מנחם. סליחה, לא, זה גילים פולניים. תוציאו אותו מפה. תודה.